תן לנו ותנתנו ברחמים מן השמיים, תקובל צעקתכם, תשמע ברצון תפילתכם, ויענה כל נטרתכם. ויפתח אדוני אלוהינו לנו ולכל ישראל שערי אורה, אמן. שערי ברכה, אמן. שערי גילה, אמן. שערי דיצה, אמן. שערי הצלחה, אמן. שערי בגד טוב, אמן. שערי זכיות, אמן. שערי חמלה, אמן. שערי טובה, אמן. שערי ישועה, אמן. שערי כפרה, אמן. שערי לימוד, אמן. שערי מחילה, אמן. שערי נחמה, אמן. שערי סליחה, אמן. שערי עזרה, אמן. שערי פדות, אמן. שערי צדקה, אמן. שערי קבלה, אמן. שערי רפואה שלמה, אמן. שערי שלום, אמן. שערי שלווה, אמן. שערי תורה, אמן. שערי תפילה, אמן. ויסיר מתוככם קנאה ושנאה ותחרות, אמן. ויקיים בכם מקרא שכתוב, אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם 1000 פעמים, ויברך אתכם כאשר דיבר לכם. ויכתובכם בספר חיים טובים, וכן יהי רצון ונאמר